בסדר. למעשה, הדרך שבה ליאור שכנעה אותה להופיע זכתה מאז לכינוי שיטת מינט. זה אומר שליאור מוצא זמרת ברחוב במקרה, עושה לה סטוקינג כמו איזה קריפ, עד שהוא תופס אותה ואומר לה, מה נתך להופיע בפסטיבל בסוודר? במקרה של לינט זה נענה ב... כן, למה לא? ברור, המטרה חשובה. אז איתנו בפעם השנייה, ואנחנו גאים ושמחים ומבקשים ממכם לתת ים של כבוד ואהבה. צורם לי כמו זיוף, לא חינני.